צנצנת אחת עם פלפלים כלואים מוחמצים, סופר טעים, שווה לצד כל ארוחה. וואו, אני אוהב. נראה לי הולך לאכול את הכל. ושלכם תהיה צפייה מענה. קולים גמבות בכמה צבעים שונים, מכניסים לתנור שחומה מראש ל-200-220 מעלות לכ-30 דקות. מוסיפים לקערה מכסים בניילון נצמד לכ-20 דקות, זה ככה יעזור לכם להוריד את הקליפה. חותכים לרצועות, לא ארוכות מדי, לא קצרות מדי. ושומרים בצד. מייצרים את מחלות נוזל התחמיץ, כוס מים חמים, כוס חומץ וכף אחת של מלח. מביאים להמסה, מערבבים ערבוביאדה כיפית, עד שהכל נמס ונטמע אחד בשני, משהו כזה. לצנצנת מעוקרת מוסיפים שיני שום, מוסיפים את הפלפלים, את נוזל התחמיץ, סוגרים במכסה היטב, שומרים במקום קריר, אוכלים ביום שלמחרת, זה מוכן, זה טעים. שיהיה לכם בתיאבון, אני תשחר, נתראה במתכון הבא, בסרטון הבא, נשיקות, נשיקות, נשיקות.